נדבר עכשיו על טראומות ודיסוציאציות. קודם כל, טראומה. מה זה בעצם טראומה? הגדרה של טראומה זה אירוע שאנחנו לא יכולים להכיל, ואנחנו מרגישים שלא נוכל להכיל אותו, להתמודד איתו, ושלא נוכל להמשיך לחיות עם החוויה הזאת. ולכן אנחנו מתנתקים מהחוויה הזאת כדי שלא נוכל להרגיש אותה, כי יש לנו את ההרגשה שאם נרגיש אותה לא נוכל להמשיך לחיות, ולכן זה יוצר נתק באחדות שלנו. באחדות שלנו יש לנו את כל החוויות של מה שחווינו עד עכשיו, כי אנחנו באחדות, ואם אנחנו מתנתקים מחוויה מסוימת, אז התנתקנו ממשהו שיש לנו, ויש לנו נתק באחדות שלנו. אנחנו רואים את הנתק למשל בשכל. יש מקום בשכל ששם הטראומה נרשמה, ואני לא רוצה להיות במקום הזה של השכל, אני רוצה להיות רק במקומות אחרים, ולכן באותו מקום של השכל יהיה קשה לי לגשת לשם. ובעצם אפילו אם מודדים בבדיקות של EEG, אז רואים שיש אזורים עם התנגדות חשמלית יותר גדולה, וזה אותם המקומות שאני לא רוצה לגשת אליהם. ואנחנו רואים את הטראומה הזאת גם בגוף, כי הטראומה נרשמה גם בגוף. יש מקומות בגוף, דיברנו על זה, בהיתרי למשל, שאנחנו לא רוצים לגשת לשם, ובאותם מקומות ששם יש את הטראומה בגוף, המודעות שלנו לא ניגשת לשם, וזה המקומות שמועדים לבעיות. אז למשל, יהיה לנו קושי לעבור בין אזור של טראומה לבין אזור שאין שם טראומה, כי יש נתק בין אחד לשני. אז אם אני חי שמח וטוב לי, אני לא יכול משם לגשת לאזור של הטראומה, אני לא מצליח. ואם אני נמצא באזור של הטראומה ואני סובל בגלל הטראומה, אני לא אצליח לצאת ממנה, בגלל שאין את הגשר שקיים בין המקום של הטראומה לבין המקום שאין שם טראומה. ולכן הפתרון לטראומה הוא לחזור לאחדות שלנו, וזה בעזרת גישור על הטראומה, זאת אומרת לבנות גשר מעבר, שנוכל לעבור בקלות מהמקום של הטראומה למקום שאין שם טראומה, ונדבר עוד מעט על תרגילים איך עושים את זה. ונדבר עכשיו על דיסוציאציה, שזה מצב יותר מתקדם של טראומה. דיסוציאציה הוא ניתוק לא רצוני וללא שליטה בין תחושת העצמי שלנו לבין זיכרונות, חוויות, התנהגויות וכו'. היות שיש ניתוק בין העצמי שלי לבין חוויות, זיכרונות ואיך שאני רואה את הדברים, אז זה לרוב נותן הרגשה שהעולם הוא לא אמיתי, כי בעצם אני לא מחובר מתוך האמת העמוקה שלי אל העולם. נדבר עכשיו על הסיבה לדיסוציאציה. הדיסוציאציה נוצרה כתוצאה של טראומה, כאשר חוויה מסוימת הייתה קשה מדי לנשמה לשאת אותה, ואז הנשמה יצאה מהגוף בזמן האירוע. היות שהיה נוצר נזק עוד יותר חמור אם הנשמה הייתה נשארת בתוך הגוף. טראומה מאוד קשה למשל זה אונס, כשבן אדם נאנס וזה מאוד קשה לו, אז לפעמים הנשמה יצאה מהגוף והבן אדם אחר כך או שהוא לא זוכר מה קרה או שהוא לא מצליח לתאר מה בדיוק קרה, וזה טוב שהנשמה יצאה מהגוף כי אחרת הנזק היה עוד יותר חמור. ויש לפעמים מצבים של אונס שהאנס מחייב את הנשמה להיות בתוך הגוף, למשל הוא צובט אותו, מדבר איתו, מכריח אותו להיות פה, מחזיק אותו חזק, מחייב אותו להיות פה, ואז הנשמה נשארת בתוך הגוף, ובמקרים האלה רואים שהנזק הוא עוד יותר חמור. ומהרגע שהיה דיסוציאציה, אז קשה לזכור את האירוע כפי שהיה, עם החוויות שהיו בגוף שלנו, ולכן יש לנו קושי לחוות את החושים שלנו בכאן ועכשיו. למשל, רואים שהבן אדם לפעמים מתנתק מהגוף, הוא אומר, אני לא מרגיש את הגוף שלי, או אני לא מרגיש את עצמי, וכששואלים אותו איפה אתה כרגע, לפעמים הוא אומר, אני לא יודע איפה הייתי, או אני לא יודע איפה אני נמצא בדיוק. זה המצבים של דיסוציאציה, שהנשמה יוצאת מהגוף, אנחנו לא יודעים מה קורה איתנו, מה קרה איתנו, ולרובנו יש אירועים שגרמו לדיסוציאציות. יש דיסוציאציות שהן קטנות מאוד ויש כאלה שהן גדולות, והן בדרך כלל מקשות עלינו לחיות את החיים שלנו בכאן ועכשיו. אז הדיסוציאציה אמרנו שהיא מנגנון הגנה,
כדי שלא נחווה אירועים מאוד קשים, כדי שיהיה אפשר להקל אותם מאוחר יותר ובקצב שלנו, וכפי שאמרנו, הטראומות הקשות ביותר הם כאשר לא אפשרו לנו לעשות דיסוציאציה. אז איך מטפלים בדיסוציאציה? הטיפול בדיסוציאציה הוא לחבר מחדש את החוויה שלנו עם הגוף שלנו. ואפשר לעשות את זה לאט לאט ובעדינות. למשל, אפשר לשאול את המתרפא האם היה משהו נעים בזמן הטראומה, אולי בגוף שלנו ואולי מחוץ לגוף שלנו. למשל, האם היו שמיים יפים בזמן האירוע, או האם הייתה לך תחושה נעימה למשל בכפות הרגליים או במקום אחר, אולי היו פרפרים באזור או היה איזה צבע יפה משהו. אם אנחנו לא מצליחים למצוא משהו חיצוני שהיה נעים, אז אנחנו יכולים אולי למצוא משהו בגוף שלנו שהיה נעים. ואז הטיפול בדיסוציאציה הוא לחוות שוב את הטראומה בזמן שאנחנו זוכרים את הדבר שהיה נעים. ואז חשוב שנחווה את האירוע בכאן ועכשיו. למשל, אנחנו זוכרים את האירוע הטראומטי ובו זמנית גם איזה אירוע שהוא נעים לנו. ואז לאט לאט אנחנו חוזרים לכאן ועכשיו. זה עושה לנו קרקוע שאנחנו חוזרים להיות בתוך הגוף שלנו. או אפשרות אחרת היא לזכור את הטראומה ואז להרגיש את הגוף שלנו. לזכור את הטראומה ואז להרגיש את הגוף שלנו, עושים את זה הלוך ושוב, ובהדרגה אנחנו עושים שוב חיבור עם הגוף שלנו. ייתכן שיש לנו מקומות בגוף שקל לנו יותר להתחבר אליהם, במקומות שקשה לנו יותר להתחבר אליהם, למשל המקומות ששם התרחשה הטראומה. ואז אנחנו בהתחלה לומדים להתחבר שוב עם המקומות שנעים לנו יותר להיות שם, כי זה יותר קל, ובהדרגה אנחנו לומדים להתחבר עם המקומות ששם הטראומה הייתה יותר קשה. למשל, להיזכר באירוע שהוא נעים לנו, ואז להתחבר שוב למקום בגוף ששם הייתה הטראומה. ובצורה כזאת, ועם סבלנות, אנחנו בהדרגה מתחברים יותר ויותר לגוף שלנו, ואנחנו פותחים את הדיסוציאציה. נעבור לעבודה המעשית. קודם כל, איחוי של טראומות ודיסוציאציות. אמרנו שטראומות ודיסוציאציות הן נתק בתוכנו והן מנתקות אותנו מהאחדות שלנו. והדרך היא לאחות את הטראומה ואת הדיסוציאציה. הדרך היא להיזכר בחוויה נעימה או למצוא מקום שהוא נעים בגוף שלנו ולזכור טראומה מסוימת. והתרגיל אחר כך הוא כזה, אנחנו מרפים את הגוף ואז אנחנו עוברים לסירוגין בין החוויה הנעימה לבין הטראומה. ובצורה כזאת אנחנו בונים את הגשר בין החוויה הנעימה לבין הטראומה. אנחנו מתחילים בחוויה הנעימה ואז עוברים לטראומה, ומהרגע שזה קשה להיזכר בטראומה אנחנו חוזרים שוב לחוויה הנעימה, ואנחנו עושים את המעבר הזה לסירוגין כשאפשר לשהות עם הזמן יותר ויותר זמן בתוך הטראומה. וזו דרך מאוד יעילה כדי לפתור טראומות ודיסוציאציות. בלימודי אילינג של ההמשך אנחנו נתעמק בשיטות מעמיקות יותר לטיפול בטראומות, כשנוכל לגשת לריפוי בעזרת תכונות מעבר לקוטביות, שזה מעולם האצילות, ונלמד למצוא את המשאב המתאים מעולם האצילות שאיתו נוכל להבריא. אנחנו השתמשנו כבר במשאבים כמו שלום ואהבה, שניגשנו לשלום בלתי תלוי ולאהבה בלתי תלויה, ונראה שיש משאבים נוספים שבהם נוכל להיעזר כדי לפתור טראומות ודיסוציאציות. נדבר על איחוי של דיסוציאציה. אנחנו נזכר בטראומה מסוימת, ואז ננסה לזכור אזור בגוף שלי בזמן שהייתה הטראומה, או משהו שקלטתי עם החושים שלי בזמן הטראומה, או חוויה נעימה שכבר הייתה אצלי בזמן מסוים לפני הטראומה, אולי גם בילדות, או אירוע עם מישהו שאהבתי, אירוע נעים או כל דבר אחר, כל חוויה נעימה שהייתה לנו. ולפעמים זה קשה לבן אדם שהוא עם דיסוציאציה להיזכר בחוויה נעימה,
ואז אפשר להציע לו למשל לזכור איך הוא מרגיש כשהוא נכנס למיטה ולקראת שינה, או מה הוא מרגיש בדיוק לפני שהוא ישן. וגם אם זה קשה לו, אז אפשר למצוא מקום בגוף שהוא נעים. רוב הזמן למשל, אצל רוב האנשים, כפות הרגליים הם מקום נעים להרגיש אותם, ואז אפשר להזמין אותו להרגיש אם יש לו מקום נעים בכפות הרגליים, או אפשר לגעת לו בכפות הרגליים במקומות מסוימים עד שהוא מרגיש מקום שנעים לו. תמיד אפשר למצוא מקום שהוא נעים ולהתחבר אליו. ואז אנחנו מבקשים מהמתרפא להרפות את הגוף, ועוזרים לו לזכור בו זמנית את הטראומה עם החוויה הנעימה של א'. ואפשר לעשות את זה בהדרגה, לפי השיטה שלימדתי לפני כן, שקודם כל הוא עובר לסירוגין בין המקום הנעים לבין המקום הלא נעים. בהתחלה הוא ישעה מעט זמן במקום הלא נעים, ועם הזמן יותר ויותר זמן, עד שהוא יוכל להרגיש את שני האירועים בו זמנית. ואז אנחנו מאחים את הדיסוציאציה. יש דרך נוספת שאפשר להיעזר בה כדי לפתור טראומות ודיסוציאציות, וזה לייצר אסוציאציה טובה עם תנועה של הגוף. למשל, עם התנועה הכי קלה, שזה לחיצה של שתי אצבעות, למשל האגודה והאצבע בצורה כזאת, ועם זה לייצר אסוציאציה נעימה. ואז אנחנו עושים חיבור מסוים במוח כדי להגיע בקלות למשהו שהוא נעים לנו, וזה מאפשר לנו כל פעם לחזור מחדש למשהו שהוא נעים לנו, כל פעם שאנחנו צריכים את זה. ואז אם למשל בזמן מסוים במשך היום קורה לי משהו לא נעים, מאוד לא נעים לי ואני מתנתק מעצמי, או לא טוב לי, או שאני מאבד את הביטחון העצמי שלי, אני יכול להשתמש באסוציאציה הזאת, ורק ללחוץ את האצבעות האלה בצורה כזאת, ואני חוזר לאסוציאציה נעימה, ושוב טוב לי. אז איך אנחנו בונים את האסוציאציה הנעימה הזאת? אנחנו יכולים להיזכר באירוע שהיה לנו נעים, למשל בזמן שהיה לנו הצלחה, או שעזרנו למישהו, או שהרגשנו שמחים, או מוצלחים וכו', משהו שנעים לנו, וכל פעם שאנחנו נזכרים בזה, אז אנחנו לוחצים את שתי האצבעות. ואנחנו יכולים לעשות את זה באופן קבוע, למשל כל ערב לפני שינה, אנחנו עושים את זה מספר פעמים. ואז כל פעם שאנחנו נרגיש לא נעים, נוכל להשתמש באסוציאציה הזאת כדי לחזור לחוויה נעימה. אז אפשר ללמד אנשים שעברו טראומות או שיש להם דיסוציאציה, אפשר ללמד אותם את השיטה הזאת והם ישתמשו בה בהדרגה וזה גם יעזור להם.